שלום חברים, גל פריזר לא בפרק חדש. היום אנחנו נעשה פתיחת תיבות. אוקיי, תקשיבו, מה שקרה לי פשוט לא יפה. נכנסתי לקש רול ובום, הסופר מג'יקל שהייתה לי נפתחה. טוב, תסתכלו מה אני קיבלתי. בנדיט. והיום אני גם קיבלתי אינפרנו דרגון באותו היום. אוקיי, עכשיו נפתח את כל שאר התיבות. רגע, יש לי בעיות אינטרנט. הסתדר. הנה, יאללה. בואו נתחיל עם הג'יינט. פקה. 28 דארט גובלין. 251 זאפ. זאפ זה מצוין. יופי בתיבה. נעבור למג'יקל. 596 גולד. אליקסר קולקטור. טרי מוסקיטיר. 27 אייס ספיריט. 46 בומבר. בלון. 16 ג'יינט ומה אפיק? 2 ג'יינט סקלטון. אוקיי, נעבור לעוד מג'יקל. 691 גולד. 17 ספייר גובלין. 18 ארצ'רס. 5 מגה מיניון. 45 מיניונס. דארק פרינס. 16 גובלינס. וארגוניה מה אפיק. 3 בלון. אוקיי חברים, השגתי את הבנדיט ואת האינפרנו דרגון היום מקראון צ'סט, ואת הבנדיט השגתי מהסופר מג'יקל. מקווה שנהנתם. יאללה ביי.